השנה היא 2025 ואנחנו באנג'ל לא יכולים להישאר מאחור ומצטרפים באופן רשמי למהפכת ה-AI. שלום חבריה, בואו נשמע, נקשיב ונרגיש. בבקשה, עומר. תודה רבה לכולם. הוא טעים, הוא משביע, ומעל הכל, הוא החבר הכי טוב שלכם. אני גאה ונרגש להציג בפעם הראשונה בהיסטוריה של המאפיות בישראל את הלחם AI. יש סרטון המחשה? בבקשה. בבקשה. היי אנג'ל, שים לי מוזיקה שתטפיח לי את השמרים. אוקיי, מישהו פה קם על הצד הרך של הלחם. מה זה שחדש באנג'ל? זה לחם AI שיעזור לכם לעבור כל מהמורה שבדרך. היי אנג'ל, call mom. כמחמיים יא פיתה. אוי לי, כמה שאני עצוב. אל תדאג בוגי שלי, מכין לך לחם לפי מצב הוכחך. אנג'ל אינטליג'נס. וואו. יפה. איפה הלחם? מה? איפה המוצר? אין מוצר. אז זה כל הקטע שזה AI, זה כאילו שזה... זה לחם שהוא דיגיטלי שהוא... מה זה בדיגיטל? סושיאל, אינטרנט. זה כאילו זה במציאות רבודה, זה רבוד. אתה מכיר שזה רבוד? איפה מוצר? לחם. כאילו יש גם את הלחם פרו. מה זה פרו? פרו, לחם פרו. ברמת העיקרון זה איזשהו פיתוח חדש שלנו, זה לחם עם 28 גרם חלבון ל-100 גרם, ו-50% פחות פחמימה, אבל לחיטוב זה בגז. זה AI? לא, מה קשור AI? פרו, לחם פרו. AI, כן, AI. זה לחם פרו AI. זה כזה, ביחד. זה בא ביחד. זה טעים. טעים, נכון? זה דיגיטלי, כאן, כזה. בימים אלה מאפיית אנג'ל משיקה את לחם פרו. תתאמי. זה עם AI בפנים. AI. זה ה-AI, זה טעם נרכש כזה. יותר חלבון, פחות פחמימות והרבה יותר AI. היי פרו, call mom. הלו, אמא. הכל. עסוקה.